נתניה, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל הקדוש, היום הגענו להזכרה של השנה שמי ייתן, ואני אומר את זה בגאווה מאוד גדולה, שיהיו עוד הרבה נכדים וחברים ומשפחה שירצו לעשות שיעור לעילו נשמת אמא, סבתא, מאמין שהיא הייתה הרבה יותר מזה פה להמון אנשים, לא לכולם, שאני שמח בזה מאוד שיש כאלה שאומרים שאולי נמעיט קצת באוכל, אבל נעשה דברים שבאמת מועילים לעילו נשמת הנפטר, כמו שהרבה אנשים לא יודעים את זה, שגם הגמרא אומרת את זה, גם הראשית חוכמה כותב את זה, שהדבר הכי הכי חשוב בעולם לנשמה שעולה לעולם הבא, לעולם העליון, לגן עדן וכולי, זה שקודם כל יעשו בשבילה דברים שקשורים בקדושה, בתורה, בצניעות, שאין דבר שמועיל לנשמה יותר מזה. יש אנשים שבגלל שהם לא יודעים, אני לא שופט אף אחד, הם הולכים ושמים איזה זר או פרח, או מנקים אפילו את הקבר, עושים את הדברים האלה, אף על פי שזה דבר שהוא מוסרי מאוד ויפה, זה לא קשור וזה לא מועיל לנשמה, כמו שמישהו שבא ועושה פרק תהילים ולא נשמעת אותה נשמה, אותה אמא, אותו אבא להבדיל, כל הדברים האלה, זה דברים שמועילים מאוד מאוד. אז בעזרת השם, שכל הדברי תורה שנגיד היום יהיה לעילוי נשמתה של דברה מלקמו, בת מולו, זיכרונה לברכה. רוח השם תניחנה בגן עדן, ותהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. אני אגיד עוד איזה משהו, שבעזרת השם גם כל הצילום והעריכה שיש לנו פה היום של מי שתרם את זה, כדי שיצפו והתחזקו מהשיעור הזה עוד אלפי אנשים ברחבי הארץ ועולם, חוץ ממי שנמצא פה היום, שהם הקדישו אותו לפרנסה טובה ואושר ואושר וחיים טובים, לחיים בן רחל רבי זדה, להדר בת אליזה רבי זדה, אריה בת הדר רבי זדה, רפאל בן הדר רבי זדה, רבי זדה, בנימין בן אליזה רבי זדה, רחל בת ג'וליה רבי זדה, ועדן בת רחל רבי זדה, רבי זדה, לבריאות וזיווג הגון, ולהצלחה של דורין בת רחל קורן, שיהיה להם לפרנסה טובה להבדיל ולישועות ולכל הדברים שהם צריכים להם, אמן ואמן. קהל קדוש, אני לא בא לחדש לכם שום דבר ממה שקורה לנו כרגע במדינה. אנחנו נמצאים כרגע בעיצומם של ימים לא פשוטים של העם שלנו. כל מי שרואה ומסתכל ופותח את החדשות רואה שהמצב הוא לא הכי הכי. אין עם העסקה של החטופים, כן או לא, משפחות שלמות, ארוסות, בגלל שאיבדו את היקירים שלהם בשביעי באוקטובר, או החיילים שאני אומר לכם שכל יום, אני גם אמרתי את זה גם בכמה שיעורים האחרונים שלי, שאני כל לילה מתפלל שבבוקר אני לא אשמע אותר לפרסום חדש, כי זה דבר שהוא מבעית את הנפש, הורס לך את כל היום שאתה שומע כזה דבר. ובאמת באמת שהתרגשתי גם עכשיו פה למטה לשמוע שהמזמין של השיעור הוא חייל בצנחנים, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, ושישיב אותו בריא ושלם תמיד ברפואה שלמה ובבריאות איתנה, ושהשם יתברך תמיד יהיה איתו. ואני שמח מאוד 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 שיש אנשים כאלה במדינה שלנו, ובכלל שאוהבים את התורה, אוהבים את המצוות, וחוץ מזה שהוא גם הוא מגן בגופו, עכשיו הוא גם משתבח שמולד שהוא עשה שיעור תורה, שיהיה מגנה ומצלה עליו, אין ברוחניות, אין בגשמיות, אמן ואמן. הדבר הזה שנקרא מלחמה מופיע כמה וכמה פעמים בתורה שלנו הקדושה. אני אומר את זה כמעט לפני כל שיעור שלי. אני לא רוצה שאף אחד חלילה ייפגע ממני באופן אישי. אני לוקח פשוט נושא מהתורה, נושא שאולי הוא מתחבר לענייני דיומה, לענייני היום עכשיו. אולי זה איזה משהו שמישהו העיר לי, אולי זה משהו שאמר לי איזה מישהו, וכל מה שעבר עליי השבוע באתי וחיברתי מזה גם שיעור תורה בוודאי ובוודאי שכן. אבל אני לא רוצה לפגוע באף אחד. וגם בפעם האחרונה שהייתי בבית נסת הקדוש הזה, גם פה אמרתי את אותם הדברים.
והשתבח שמולד שמהשיעור הקודם יצא ממנו הרבה טוב. דיברתי על כל הנושא של הכיבוד הורים בדור האחרון, ושזה נושא שחייב להתחזק בו מאוד. ואחד הדברים שבאמת שאני לא מתכוון להם, זה לבוא ולנגוע במישהו ולהגיד לו, זה אתה, זה... למרות שיש הרבה אנשים שאחרי השיעור אומרים לי, הרב, תקשיב, אתה דיברת עליי, אתה אמרת דברים עליי, ואני באמת שאני לא ידעתי את זה. והדבר שמשמח אותי אחרי שיעור תורה זה שמישהו אומר לי, מפה זה קרה לי, אם לא טועה, זה היה בירושלים, כן, זה היה בירושלים לפני כימים, זה מישהו אמר לי, בעקבות השיעור שלך, אני יוצא ועושה מפה טלפון שלא חשבתי לעשות אותו. שאתה הערת לי איזה נקודה מסוימת, שזה המטרה של השיעור התורה שלי. שמעדלת פה יוצאים, אולי לא צדיקים גדולים, אבל עם ראש לדעת ולהבין ששיעור תורה, אני הולך עם שיעורי בית. אני צריך להשתנות. במה? בכל מיני דברים שמדברים עליהם בכל מיני שיעורי תורה. ואני חושב, לעניות דעתי, ששיעור תורה צריך לדבר על דברים שחייבים להשתנות בהם, והיום באתי לדבר על נושא מסוים, שהגמרא מונה אותו, ואני אומר את זה באמת באמת בכאב גדול, שאומרים חז"ל שאין מלחמה יותר גדולה ממלחמת גוג ומגוג. יש כל מיני מהרבנים שאמרו שזאת מלחמה של 9 דקות, בראשם הגאון מווילנה. הוא אומר שזאת תהיה מלחמה של 9 דקות, וזה הכל. שזה אומר שיהיה 2-3 טילים וגמרנו. זה יהיה מלחמת גוג ומגוג. יש מהרבנים שאומרים שגוג ומגוג זה כפירה מאוד גדולה. שתהיה כפירה ולהוזיז אותך עיקר מדרך השם. שזה מה שעושים לנו בעיקר בדור האחרון. ויש לזה עוד הרבה והרבה והרבה דברים. אבל אומרת הגמרא, שיש דבר אחד שהוא יותר גרוע ממלחמת גוג ומגוג. אני בטוח שלא הרבה חשבו על זה. אבל גדול הגדולים, התנא אולי בין הענקים שיש לנו, רבי שמעון בר יוחאי, אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף זין, ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. אומרת הגמרא, תדע לך שיש לך ילד רע בבית, יש לך ילד שחד ושלום מכור לסמים, מכור להימורים, מכור לכל מיני דברים שהשם ירחם, עושה דברים שהם לא טובים, שכל דפיקה בדלת אתה כבר לא יודע מה הולך לקרות, מה הולך להיות, אתה חושב שפעם זה או שזה המלווים או שזה הגובים שבאים לקחת אותו, משהו הולך לקרות. אומרת הגמרא, תדע לך שיש לך חס ושלום, חס ושלום, ילד שהוא רע בבית, ילד שהוא יצא לתרבות רעה, אומרת הגמרא, זה יותר גרוע מגוג ומגוג. למה? גוג ומגוג זה 3 טילים וגמרנו. אבל ילד רע בבית זה גוג ומגוג כל רגע. כל שנייה אתה חושב לך לקרות משהו. אומרת הגמרא, ואת מי מביאה דוגמה הגמרא? לא פחות ולא יותר. את אדון כל המזמורים, נעים זמירות ישראל האמיתי, קוראים לו דוד המלך. שאמר דוד המלך, מזמור לדוד, בבורכו מפני אבשלום בנו. אומרת הגמרא, תדע לך, אתה יודע מי עבר גיהנום מהבן שלו? דוד המלך. היה לו גוג ומגוג כל רגע, כל שנייה. הוא עשה לו דברים מאוד קשים. הוא לקח לו את הפילגשים חוץ מכבודכם. היה עם אנשים של אבא שלו. היה מייעץ דברים, מרד באבא שלו במלכות, רצה להרוג את אבא שלו. אבל אומרים המפרשים, תדע לך, למה דווקא הגמרא הזכירה את אבשלום? מכולם, מכל הצרות שהיה פעם לדוד, ולמה דווקא אותם? אומרים המפרשים, תדע לך, בגלל שאבשלום עשה מעשה נורא. אבשלום רצח את אח שלו. אבשלום רצח את אח שלו, את אמנון. שזה דבר שלא יעשה. זה דבר חריג. זה דבר שעוד לא קרה לנו. זה דבר היום ונורא. זה דבר שאין ממנו תקומה. שאח הורג אח, זה כבר זהו. וקל לנו מאוד לראות את זה. אומרת התורה שאיך שמתחיל העולם, איך שמתחיל בריאת העולם, האדם הראשון מביא 2 ילדים לעולם, קין והבל, וקין רוצח את הבל. אומרת התורה שלא היה צער לאדם וחווה יותר גרוע מזה, שהאח רוצח את אח שלו.
השנאה הכי גדולה שהייתה, ישמעאל רוצה להרוג את יצחק, זה עד היום גם, כן? עשיו שונא ליעקב, זה גם עד היום. אבל רצח, אומרת התורה, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. למה אני מזכיר לכם את זה, ולמה אני אומר לכם את זה, ולמה בכלל אני מדבר על זה? כמו שאמרתי לכם בתחילת השיעור, הרבה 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 דברים אני שומע שבאים אליי וקוראים לי במהלך היום יום, ויש לי גם לא אחד ולא שתיים ולא שלושה חברים עורכי דין, ויוצא לי הרבה לדבר איתם, וגם אנחנו הרבה יושבים ביחד, והם חברים ממש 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 טובים שלי, זה לא סוד גם. אתם יודעים מה הם הכי הרבה אומרים לי? הם אומרים לי שיש הרבה תיקים בבתי משפט. תיקים על רצח, לא עלינו, תיקים על אונס, לא עלינו, תיקים על שודים, תיקים על דברים איומים. אבל הכי הרבה תיקים שיש בבתי משפט, כמעט, כמעט, כמו התיקים של הגירושים, זה תיקים של ריבים על ירושות, ריבים על צוואות, ריבים על אח שלוקח את אח שלו לבית משפט. זה יותר גרוע מהכל. זה יכול להביא לחורבן שאין כדוגמתו. תכף אני גם אגיד לכם גם למה. אבל לפני שאני אדבר על למה, חשוב לי להעביר לכם עוד איזה משהו שאני שמתי לב אליו, שאולי מכל הפעמים שקראתי את הפרשה הזאת לא שמתי לב לזה עד היום. אבל אני רוצה שתיקחו איתכם את זה משהו לכל החיים. שיוסף מתגלה לאחים שלו, אחרי שהם מכרו אותו וזרקו אותו לבור, גם על זה אנחנו נדבר היום. אבל שיוסף מתגלה לאחים שלו, שהם זרקו אותו לבור וכל מה שהם עשו לו, הוא שואל אותם שאלה אחת. השאלה הראשונה שהוא שואל אותם. אני יוסף אחיכם. פסיק. העוד אבי חי? זה מה שהוא רוצה לדעת. למה? אני רק רוצה לדעת, אם אחרי כל מה שעוללתם לי, וזרקתם אותי לבור, ומחרתם אותי, ועשיתם לי רע, וזרקתם אותי לתוך הבור עם הנחשים והעקרבים, ומחרתם אותי גם למדיינים, גם לישמעאלים, האם אבא שלי עדיין חי אחרי כל מה שעברתם אותי? כי אני אגיד לכם למה אני אומר את זה. שהילדים רבים ביניהם, מי שהכי סובל בעולם זה ההורים. שתדעו לכם את זה לכל החיים. בין אם הם בעולם הזה, בין אם הם בעולם הבא. כל שכן שהם בעולם הבא. כל שכן בן בנו שהם בעולם הבא, בוודאי שהם סובלים. כי כל מה שיש להורים האלה פה בעולם, זה הילדים שלהם. כל מה שאבא עובד כל השבוע, כל מה שהאימא מנקה, מחבסת, עופה, עושה הכל, בשביל מי זה? בשביל הילדים. ושהם רבים, ושביניהם יש את כל הסכסוכים, תדעו לכם שזה התקלה והרעה הכי גדולה שקיימת. אין דבר יותר גרוע מזה. שתקחו לכם את זה לכל החיים. יוסף רצה לדעת, בזה שזרקתם אותי לבור אבא עוד חי? כי אבא לא ראה אותי כבר 22 שנה. אני רוצה לדעת, אבא שלי עוד חי? זהו. אני יוסף, בסדר. מה שעשיתם לי, בסדר. אבל אבא עוד חי? זה מה שהוא רצה לדעת. אתם יודעים שהרי יעקב אבינו לא ידע את זה שהודחה יוסף. הוא לא ידע את זה. רק האחים ידעו את זה. אף אחד לא ידע את זה. רק הוא ידע את זה, יעקב. יעקב אבינו לא ידע שיוסף חי, אבל האחים ידעו מזה. ובגלל שהוא לא ידע את זה, גם רוח הקודש פרחה ממנו, כי הוא היה בעצבות, באבלות, זה שיעור אחר שלי. למה לא, איך הקדוש ברוך הוא לא גילה לו את זה? שהוא חי, כי הוא היה שרוי בעצבות. 22 שנה הוא היה באבל. זה 22 שנה שאין אירועים. זה 22 שנה שאין שתיית יין. זה 22 שנה שהוא לא לובש בגדים חדשים. זה 22 שנה שהוא יושב בתוך סק. זה 22 שנה שהאחים באים אליו. אבא, אתה שומע? נולד לנו בן. יוסף לא פה, זה לא מעניין. אבא, יש לנו עוד נכד חלש במשפחה. הוא לא פה. הוא לא פה, נגמר העולם.
הוא לא היה מוכן לקבל תנחומים 22 שנה. 22 שנה הוא לא יוצא לו מהלב. אתם יודעים למה? כי אין דבר בעולם הזה שחשוב להורים האלה כמו הילדים. ושיש ריב בין האחים, ושיש ריב במשפחה כזה היום ונורא, וכזה דברים כאלה גרועים, אני לא שופט אף אחד, כן? בחיים שלי אני גם לא אשפוט אף אחד. אני לא יודע באיזה מצב אנשים נמצאים, בטח לא פה, בטח לא בבית, אני לא מכיר אף אחד. רק אני אומר לכם רק דבר אחד שתדעו אותו, ושזה יהיה לכם, איתכם לכל החיים, שאני שומע דברים כאלה, שאנשים מתנהגים לאחים שלהם כמו מלווים בריבית, באכזריות, ברוע, בלי רחמים, בלי טיפה לב. הרי אני שואל את עצמי איך זה יכול להיות? אכלת איתו מאותו צלחת, ישנת איתו באותה מיטה, התרחצת איתו באותה מקלחת, יצאתם מאותו מקום, מאותה צלחת אכלתם. איך אתה רב עם אח שלך? איך אתה מעיז לקחת אותו לבית משפט? איך זה יכול להיות דבר כזה? זה אני אומר לכם, זה דברים שאתה לא מאמין שאתה שומע את זה. ולצערי זה לפחות מגיע אליי לפחות פעם, פעמיים כל שבוע שאני שומע את הדבר הזה. במשפחות טובות. ואיזה, פתאום אתה שומע קרע כמעט בכל משפחה היום. נהיה השם ירחם. אתם יודעים מתי בדרך כלל זה קורה? מתי שההורים כבר לא פה. מתי שאין מי שיפקח? מתי שאין מי שיאחד? הקדוש ברוך הוא, הוא יעיד עליי בזה. יש דברים שאני מדבר עליהם כמעט בכל שיבה, חס ושלום, שלא יעלינו, בכל הזכרה. אחד מהדברים שאני הכי הרבה צורח מעומקי ליבי, זה אחדות המשפחה. כי כרגע שאבא ואמא לא פה, אתם צריכים להיות יותר מאוחדים. לא לפרק, להיות יותר מאוחדים, להיות יותר ביחד. יעקב אבינו לפני שהוא נפטר, הוא שואל, כולם פה? כולם פה? הוא לא אבא, כולם פה. מה אמר? כולם פה? מה הם אמרו לו? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כולם פה אבא, אל תדאג. עכשיו יעקב אמר, עכשיו אני יכול ללכת. כולם פה ביחד, זה הכי חשוב לי. לא כסף, לא זהב, לא מטמוניות, לא שום דבר לא חשוב לבן אדם. כלום. אני אומר לכם, יש לי איזה חבר קרוב, שאימא שלו, לפני שנפטרה מן העולם, היא ביקשה ממנו, הפצירה ממנו, אני מבקש ממך, אתה הבן הבכור, תאחד את המשפחה. שלא יהיה חד ושלום דברים איומים ונוראים. אתה אחראי. אתה תאחד את המשפחה. יש הרבה אנשים שמדברים איתי, אומרים לי, הרב, אלה הדגלים, הפה, השם. אולי הוא גם לפעמים עושה שלום בית לכל מיני אנשים. הלו, תעשה שלום בית אצלך במשפחה. זה יותר חשוב מהכל. תעשה שלום בית בינך לבין המשפחה הקרובה שלך בבית, בארבע קירות שלך בבית. זה יותר חשוב מהכל. לא חשוב שום דבר חוץ מזה. כשאני אומר לכם את זה פה בלי להתבייש, שאנשים עוזבים את העולם הזה פה ועולים לעולם הבא עם הילדים שלהם פה בבית שלהם, רבים על כל מיני דברים של הבל, על אדמות, על בתים, על כספים. הם סובלים מאוד, אני מבטיח לכם את זה. יש זוהר על זה. זוהר פרשת פנחס כותב. שמביאים את אותם ההורים האלה, לא משנה איפה הם נמצאים. בעולם הזה, סליחה, לא משנה איפה הם נמצאים, חד שלום, או בגיהנום, או בגלדן, עוקרים אותם. תראו מה השארתם בו בעולם. תראו מה עוללתם. שאר בשרו של האדם, שארית בשרו. מה זה שארית בשרו? מה שנשאר מהבשר שלו? מה זה? הילדים. כל הורה פה, כל סבא וסבתא פה, אני מבטיח לכם, תשאל אותו מה הדבר הכי חשוב לך בעולם, זה ההמשכיות שלי, זה הצאצאים שלי. אתם יודעים איזה כאב לב יש לאימא שמכינה שולחן
1,500, 2,000 שקל כל יום שישי, וכל יום שישי יש לה בשולחן חרבו דרבו. אתם יודעים איזה כאב לב זה? אתם יודעים איזה כאב זה לנשמה? שבמקום שיהיה נחת רוח ושקט ושמחה, והנכד יישב על סבתא ויהיה צחוקים ויהיה שמחה, יש סכינים, חרבות. למה לעשות דברים כאלה? יודע, אולי אצלכם זה לא, כן? יכול, אני לא, עוד פעם, אני לא מדבר על הדבר הזה ככה סתם. אני פשוט יודע שזה רעה חולה בהרבה מקומות. די, מספיק, תעשו נחת רוח להורים. הנה, יש פה הרבה חבר'ה צעירים. נחת רוח להורים זה הדבר הכי טוב שיש בעולם. יהיה לך גם לך נחת. אומרת התורה שבן אדם עושה נחת רוח להוריו, גם ילדיו יעשו לו נחת רוח. אבל שהוא עושה ריב ומדון להורים שלו, איזה נחת רוח יהיה לו? איזה נחת רוח יהיה לו? הרי הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה, הוא הגמרא אומרת במסכת סוטה. הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא עושה זה מידה כנגד מידה. אין דבר אצלו שהוא לא שקול חד ושלום או משהו. אין, אין. אני אולי אגיד לכם את זה עכשיו, ולא, נכנתי אולי להגיד את זה לקראת סוף השיעור. אני יצאתי לפני יותר משנתיים, זה היה, אולי אפילו שלוש שנים, אני כבר לא זוכר. יצאתי מסוכת אבלים, והגיע אליי איזה בחור אחד, ואמר לי, הרב, תקשיב, מה שדיברת עכשיו בשיעור קורה אצלי במשפחה. מה שאמרת קורה פה עכשיו. מה אמרתי? שמע, אתה לא תאמין. אמא נפטרה לפני כמה שנים טובות, אבא נפטר עכשיו. אחותי הייתה אפוטרופוס שלו. היא התעסקה, כל מה שצריך, בנקים וזה והכל. היא גם עשתה את הצבא. אנחנו חתמנו על הצבא הזאת, קיבלנו את העותקים, הכל. אישרנו אותה גם. אתה לא מאמין, הרב. אחותי עשתה לנו קטע בצבא, לא ראינו איזה סעיף קטן. אבא, אוריש, אנחנו 5 אחים, 4 בנים והיא. אבא הוריש לכל אחד מאיתנו 1,000,000 שקל, היא לקחה את כל 5,000,000. לקחה את כל הכסף, הכל. אמרתי לו, אני אגיד לך משהו צדיק שלי עכשיו, שלא אמרתי את זה בתוך סוכת אבלים, כי לא רציתי לשבור אותה מנטלית. אתה יודע שכותב הרמב״ם הקדוש, שאין דבר בעולם שהקדוש ברוך הוא לא מוכל עליו. ככה הוא כותב בהלכות תשובה. בן אדם עשה דבר הכי גרוע בעולם, הלך חד ושלום עם גויה, לא הניח תפילין מעולם, חילל שבתות וחגים וימים טובים. בן אדם עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא מוכל. ככה הוא כותב הרמב״ם. מביא את זה גם מהגמרא. אמרתי לו שיש לנו נביא, הנביא עמוס כותב, על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. מה זה לא אשיבנו? המפרשים כותבים אין מחילה. לא אשיבנו, זאת אומרת אי אפשר לעשות את התשובה. אין מחילה על זה. מה זה? על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שהאחים מכרו את יוסף ב-20 שקל וקנו בזה נעליים, אין על זה מחילה. שאח מוכר אח בשביל כסף, אין מחילה. לא אני אמרתי את זה. תורה כותבת את זה. מה הרב? אני לא רוצה שהיא תיענש. מה פתאום? אמרתי לו, גם אני לא. גם אני לא רוצה שהיא תיענש. כתוב, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. אתה רוצה צדק, נכון? צדק. כשם הוא צדיק. רואי, תקשיב צדיק. עובר 6-7 חודשים, אני פוגש אותו עוד פעם. מרחוק, עושה לי ככה, כמו הילרי קלינטון, ככה. קרבתי אליו, אמרתי לו, בנפול אויביך, אל תשמח. הוא אומר לי, חס ושלום, אויבת, מה אמרתי לך שהיא? אחותי. רבנו, כמה כסף היא לקחה, אתה זוכר? אמרתי לו, כפרה עליך, אי אפשר לשכוח אותך. 5,000,000 שקל. אומר לי, יפה, זיכרון טוב. 200,000 שקל היא נתנה לצדקה. צדיקה, נכון אחותי? מה אמרתי? שהיא צדיקה, בחורה טובה. כמה נשאר?
אמרתי לו, 4,800,000. הוא אומר לי, 4,800,000, הבן שלה הפסיד באימורים על השקל. הקדוש ברוך הוא גילח אותה לגמרי. למה? כי הקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד בין האחים. מאוד. שתיקחו את זה איתכם לכל החיים. היה מלך רומי רשע, קיסר הרומי. מאוד רשע. אבל מה? ישב ללמוד תורה. גוי! הוא הגיע לפסוק וגונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת. מי שגונב נפש ומוכר אותו, מות יומת. הוא שאל את חכמי ישראל, בוא אליי, בוא. רבן שמעון בן גמליאל, בוא, אתה גדול הדור, בוא. תגיד לי, אני קראתי, לא למדתי, קראתי שהאחים של יוסף מכרו אותו, נכון? למה הם לא קיבלו עונש? איפה העונש שלהם? כתוב, גונב איש ומחרו, מות יומת. למה השם לא יניש אותם? תראה, אנחנו לא בבית דין, אנחנו... אתה לא בבית דין? איספו לי 10 מחכמי ישראל, הוא אמר להם. אתם יודעים מה כותב המדרש? כתוב על המדרש הזה, מדרש 10 הרוגי מלכות. אומר המדרש שמעל 1,000 שנה, מידת הדין בשמיים כתרגה. מה זה כתרגה? בא לקדוש ברוך הוא. מה עם האחים של יוסף? למה הם לא ננשים? מה עם האחים של יוסף? 1,000 שנה! למה הם לא ננשו? למה הם לא ננשו? 10 צדיקים הרוגי מלכות, הקיסר הרומי הזה הוציא להורג. אמר, עכשיו אני סוגר את החשבון. אתם יודעים את מי הוא רצח? באיזה פעולות? רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, קילפו לו את הפנים. רבי חנינה בן תרדיון, ליפפו סביבו ספר תורה ושרפו אותו. רבי עקיבא, סירקו את בשרו במסרקות של ברזל. רבי שבא, איזה, רבי חוצפית המדורגמן, רבי שבא בסופר. אתם יודעים באיזה, איך הוציאו אותם לאורג, באיזה קושי גדול? באמצע הקידוש באו ערפו לאחד מהם את הראש. הוא מקדש ערב שבת. הוא מקדש בערב שבת. רבי יהודה בן בבא, תקעו בו 500 חצים. כל אחד מת מיתה משונה. אומר המדרש, אתה יודע למה? כי היה 10 אחים שמכרו את אח שלהם. שמעתם? 10 הרוגי מלכות הם כנגד 10 שמכרו את יוסף. ויוסף ביניהם. שמעתם? איזה היום ונורא זה שאח מוכר אח. שמעתם איזה מידת הדין קשה זה שאח מוכר את אח שלו? גונב איש ומחרו מות יומת כתוב. האחים שילמו על זה. איך? בעשרת הרוגי מלכות. אני אמר לכם את זה פה רבותיי, שתדעו לכם את זה. ואני שואל שאלה, איזה ילדים יש להם כוחות נפשיים ואנרגיות בגוף ללכת לריב עם האחים שלהם אחרי שהם קברו את ההורים? איזה ילדים אלה, איזה אחים אלה, שאחרי שהם קברו את ההורים שלהם, יש להם בכלל כוח ללכת לבית משפט ולתבוע את אח שלו? אתה יודע איזה סימן זה? שלא אהבת את אמא ואבא באמת. חיכית ליום הזה שהם ייפטרו מן העולם כדי לתבוע את אח שלך. כי ילד שאיבד את ההורים שלו, אין לו כוח לכלום בעולם. ואם מצאת לעצמך כוח ללכת לבתי משפט ולתבוע ירושות וצוואות ולהילחם, זה סימן שלא אהבת את ההורים שלך. אהבת את הכסף. חיכית. סליחה שאני אומר, חיכית לזה שהם ייפטרו. למה? כי אהבת את הכסף. אהבת את הממון. אהבת את הירושות. זה ילדים כאלה, אני לא רוצה לאחל להם כלום.
אני רק רוצה להגיד להם שמחכה להם בדיוק מה שהם עשו להורים שלהם. ולא מעבר. איך אך יכול לקחת אך לבית משפט? סליחה שאני אומר לכם את זה עוד פעם. לא כואב לך הלב? זה אין רעה חולה כזאת. עוד יש לך אנרגיה לזה? אתם יודעים, לפני איזה... אני משתדל. אני בירחתי כבר, נכון? אני משתדל להגיע לבתי חולים, ברוך השם, רק לדברים טובים. לא לערב יבוא יברך, ערב יבוא זה, ערב יבוא יתפלל. יש הרבה מחלות שם. וגם זה גם, זה גם מה שלמדתי מהרב שלי. לא להגיע לבתי חולים שלא צריך. זה סתם, זה... אבל יום אחד מישהי ביקשה ממני טובה אישית, שומעת את השיעורים שלי, ממש עוזרת, תומכת. לא יכולתי לסרב לה, היא ביקשה ממני, אמרת לי, הרב זה דחוף, אני יודעת שאתה לא מגיע, אני יודעת שאתה לא זה, אני יודעת שאתה, אני מכירה אותך. אבל אני מבקש ממך, יש מישהי, יותר נכון מישהו שצריך אותך, אמא שלו על ערש דווי, אמא שלו כבר זהו. אמרתי לו, מה קרה? לך תשמע אותו, דבר איתו. תעזור לו. תראו מה. נסעתי לאיכילוב, זה היה מחלקה אונקולוגית, אם אני לא טועה. מי שמגיע לשם זה כבר שם ירחם. אני רואה את האימא, אישה מבוגרת מאוד, מאוד. כבר בקושי מדברת, כבר מקושי זה. הבן עם כיפה יושב על ידה, בוכה, התפלל. אומר לי, הרב, אני יכול לדבר איתך? אמרתי לו, בטח, מה, אני בשביל זה באתי. אומר לי, הרב, ייתן איזה ברכה לאמא, אמרתי לה שבזכות התורה והמצוות שאתה שומר ואתה מתפלל, שמתברך יעשה את כל הטוב בעיניו, שהיא לא תסבול. יצאנו החוצה, ישבנו שם בלובי, דיברנו. אומר לי, הרב, תגיד לי, אנחנו עם היהודי, נכון? אמרתי לו, ברור. אנחנו עם רחמן, נכון? אמרתי לו, בטח, מה? עם היהודי הוא עם רחמן. מישהו בן אדם מחזריסט, אומרת שהוא איבד את היהדות שלו. הוא הולך כמו בן אדם, אבל הוא... צריך להיות רחמנים, אנחנו עם רחמן, נכון? אמר לי כן. אמרתי לו כן, ברור, שאלה. אמר לי, איך יכול להיות שאחותי יודעת שאני אלמן, אומרת. הוא אומר לי ככה, יודעת שאני אלמן, איבדתי את אשתי, המחלה הידועה. יש לי בת אחת שבקושי מצליח, בקושי לטפל בה. והיא באה לפה לבית חולים ומחתימה את אמא שלי בלי שאני נמצא. אמא שלי בכלל לא בר סמכה לחתום על שום דבר. וככה עשתה לי, ככה אחרי הגב, הכתימה אותה על הבית, הכתימה אותה על כל מיני דבר, איך היא עשתה לי את זה? מתחיל לבכות. איך היא עשתה לי את זה? יודעת שאין לי כלום. יודעת שאין לי שום דבר, אין לי כסף, איך היא עשתה לי את זה? חיבקתי אותו, ניסיתי קצת לנחם אותו, ניסיתי קצת... זה לא הרבה עזר. הוא לא ידע מה לעשות, מסכן. אמרתי לו, תקשיב, וואו, אני אפנה אותך לאיזה מישהו, תתייעץ איתו, עורך דין, תראה, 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 תראה מה עושים, איך מגיעים למקשב. הוא אומר לי, איזה מקשבי הרב, היא לקחה לי הכל, זהו, אני אבוד. ואני היחידי במשפחה שלא קיבלתי אף פעם כלום מאבא שלי. לא קיבלתי כמעט כלום מאמא שלי, הם עזרו לי 8 חודשים בשכר דירה, וזהו. הכל הם נתנו לאחיות שלי. מילה לא דיברתי כל החיים. אבל למה הם עושות לי את זה? למה הם עשו לי את זה? לא רציתי להגיד לו. שיש ילדים שכבר בשבעה של ההורים עושים תררם. בשבעה, במקום שחי, צריך להיות הכי מנחם בעולם, שלמה אבל יושב באבלותו, שב, אל תחשוב על כלום עכשיו יותר. אבל אסור במלאכה, אבל אסור ברחיצה, אבל אסור בקיבוס, בכלום. שב, תחשוב על האבלות שלך עכשיו. ואנשים רבים באמצע, ואני אומר לכם, היה איזה מישהו, לפני כמה שנים, שב אולי איזה 10 שנים, משפחה שקברו את אמא שלהם, והאח הקטן אמר, אני קצת לא מרגיש טוב, אני לא יכול לבוא, אני לא יכול לבוא. בזמן שכל האחים הלכו וקברו את האמא, הוא לקח את כל הדברים מהבית, כל התכשיטים של האמא, כל הזהב, כל הזה. כן, אני שם לפה לפרצופים שלכם, זה קורה! רק למה אני מדבר על זה? שאנחנו לא נהיה כאלה. זה קורה הדברים האלה.
זה לא משהו שאני ממציא, זה דברים שמגיעים לאוזניים שלי ואני נחרד. תוכיחו שזה אני אומר. רק אתה היית פה. נו בסדר, אז מה רק אני הייתי פה, יצאתי רגע לקיוסק. ככה אתה עושה לאחים שלך? כסף וזהב, והיה שם לפני הרבה שנים, היה דבר כזה שנקרא אגרות חוב, זה שטרות של כסף. זה כאילו זה כסף. לקח את הכל. רבותיי, אני אגיד לכם משהו, אני אומר את זה בכל השיעורים שלי כמעט. מהשיעורים שלי אני לא מחפש שאנשים ייצאו חרדים עם זקן וכיפה וכובע. לא! אני מחפש שאנשים ייצאו בני אדם קצת יותר טובים ממה שהם נכנסו. אל תעשה דברים רעים. תמיד תנסה ולעשות הכל כדי לשמור על אחדות המשפחה. תמיד! זה מה שיביא לך את האושר ואת הברכה של החיים. אתם יודעים מה מישהו אמר לי לפני כמה זמן? אמרו לי, אני תובע עכשיו את אח שלי. אני לא רוצה לעשות זה בכסף כלום. אני אקבל לנו את הכסף, הוא אומר לי. אני אקבל מאח שלי את הכסף. אבל אני לא אעשה עם הכסף הזה כלום. אתה יודע מה אני אעשה איתו? יתרום אותו לצדקות. יתרום אותו לאברכים. יתרום אותו לבית כנסת. עצור, עצור, הוא אומר לי, אתה יודע מה אני אעשה? אני אעשה ספר תורה בכסף הזה. אני אעשה ספר תורה בכסף הזה, אלא לא נשמע את אבא. אמרתי לו, ברכה בטח לא תהיה בכסף הזה. כללה אני לא יכול להגיד על ספר תורה. לעילוי נשמת אבא זה בוודאי לא יהיה. כי כסף שאחים בחרו עליו, כסף שאחים הורידו עליו דמעות, כסף שבן אדם עשה אותו, סליחה שאני אומר את זה, בשיא הכללה, בשיא הכללות, ספר תורה. לא יודע איזה ברכה תהיה בו. לא יכול להגיד לספר תורה כללה, עצמי כבודכם, זה אסור, אבל ברכה לא יהיה בזה. כי הלכת נגד כל המוסכמות שכתוב בספר תורה הזה. אמר רבי שמעון בר חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אתה יודע מה הברכה הכי גדולה? לא צדקות, חוץ מכבודם של האברכים, אני בתוכם, לא אברכים. אתה יודע מה הברכה הכי גדולה הקדוש ברוך הוא אמר? שלום. לא ספר תורה, שאולי יוציאו, אולי לא יוציאו. שלום. זאת הברכה שהשם שם לנו בחיים. תעשה שלום. אתה רוצה ברכה טובה בחיים? תעשה שלום. זה מה שהשם יתברך אמר. אתם יודעים איזה דוגמה טובה אתם נותנים לילדים שלכם? שאתם תראו שיש תמיד אחדות בין המשפחה המצומצמת, המורחבת. אתם יודעים איזה ברכה זאת תהיה? אתם יודעים שהאחים עמדו מול יוסף, הוא התגלה, הוא התחיל לפקוט? אפרים הקטן שואל את מנשה הגדול, אז הילדים של יוסף, למה אבא בוכה? אני כבר 10 שנים רואה את אבא בוכה. למה הוא בוכה? כתוב בפרשה 8 פעמים, וייב, כוייב, כוייב. 8 פעמים יוסף הולך לבכות. למה אבא בוכה? אומר לו. אמר לו, כי האחים שלו מחרו אותו. נשבע אני, אומר אפרים למנשה, מחבק אותו. לעולם לא אעשה לך בכך. לעולם אני לא אמכור אותך. ועד היום, אנחנו מברכים את הילדים שלנו בשולחן שבת, ישמחה אלוהים כאפרים או כמנשה. למה? אף פעם בחיים לא רבו. שמעתם? האדם הראשון מביא את קין ואת הבל, קין רוצח את הבל. אברהם אבינו מביא את מי? את ישמעאל ואת יצחק. ישמעאל רוצה להרוג את יצחק. יצחק מביא את יעקב ועשיו, ועשיו רוצה להרוג את יעקב. יעקב מביא 10 ילדים, זורקים את אח שלהם לבור. וככה אני יכול להמשיך איתכם עוד עוד. אבל אתם יודעים מי הכי, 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 הכי אצל הקדוש ברוך הוא. לא ישים לך אלוהים כאברהם, יצחק ויעקב. לא! מברכים את הבנות, ישים איך אלוהים כשרה ויעקב ולא. נכון! אבל את הבנים, כמו אפרים ומנשה. למה?
אף פעם בחיים לא רבו. איזה כיף. אתה יודע ממי למדתי את זה? מאבא שלי. שראיתי מה דודים שלי עשו לאבא שלי. אף פעם בחיים אני לא אמכור אותך לעולם. ועד היום כבר 4,000 שנה אנחנו, מה עושים? מברכים את הילדים שלנו, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. אני אגיד לכם משהו. יש מישהי בדרום הארץ שבמשך כמה שבועות, חודשים טובים, לא זוכר כמה זמן זה היה, כל שבוע הייתה מתקשרת אליי והייתה מבקשת ממני, תקשיבו טוב, שהרב יברך את אותה כדי ששני הבנות שלה יחזרו לדבר איתה. יש לה לא, 7-8 ילדים, לא יודע כמה, לא מדברים איתה שניים מהם. שניים, לא, שתי בנות לא מדברו איתה. טוב, הייתי מברך אותה. הרב היה מברך אותה, אני הייתי גם מברך אותה גם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה עוד ותעצומות וששני הבנות יחזרו לדבר איתה. טוב, מפה לשם, משם לפה, כל שבוע מתקשרת, אמרתי לה, תגידי לי רגע. נשאל את עצמי, למה שהקדוש ברוך הוא יעשה לך כזה דבר נורא? נשמעת כזאת אישה טובה, ופה, למה זה, למה? אמרתי לה, הכל בסדר עם ההורים שלך? אומרת לי, הרב, הם כבר נפטרו. אמרתי לה, לפני כמה זמן? אומרת לי, אמא לפני כמה שנים, ואבא, אוהו, מזמן כבר נפטר. אמרתי לה, מה זה מזמן? היא אומרת לי, מזמן, מזמן, הרב. אמרתי לה, ואיך היה יחסים עם אמא? אומרת לי, מעולים. אמרתי לה, ועם אבא? אומרת לי, עם אבא קצת לא משהו. אמרתי לה, למה? היא אומרת לי, לא דיברתי עם אבא שלי 20 שנה. גם שהוא נפטר, לא הלכתי לקבר. אמרתי לה, אני לא נביא ולא בן של נביא ולא שום דבר שקרוב לזה. אבל תדעי לך, ככה אני למדתי מהרב שלי, שהורים מקפידים, ככה גם כתוב בהלכה, בהלכות יום הכיפורים, שילך לבקש מהוריו סליחה ומחילה. למה? שאם אמא ואבא מקפידים, תדע לך, אתה בבעיה מאוד גדולה. אף פעם אל תעשה סכסוכים במשפחה. אף פעם אל תהיה מהאלה שעושים רע במשפחה. אף פעם אל תהיה מזה שחותך. תמיד אתה תדרוש שלום. הצד השני לא רוצה, תהיה בריא. ממני אתה תשמע רק שלום. לא תשמע שום דבר אחר. רק שלום תשמע. באו לרשב"י הקדוש. תקשיבו מה כותב תיקוני הזוהר. סליחה, מה כותב הזוהר החדש? זוהר החדש כותב בחלק ג' היו מגיעים לרשב"י, הזקנים, הרבנים שבדור. רבנו, לא יורד גשם. מה עושים? מה עושים? תעזור לנו. חוץ מכבודו של חוני המעגל ואבא חילקיה, שהם היו אנשים גדולים מאוד בתורה וביראה ובקדושה ובהכל. היו עושים עיגול ומתפללים. ככה אומרת התורה. רשב"י היושב ולומד תורה. רשב"י היושב ולומד. מה הוא עשה? תקשיבו טוב. הוציא את הראש מהחלון ואמר פסוק אחד. מזמור לדוד, הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד. בום, ירד גשם. מזמור. לא מזמור שלם, פסוק מהמזמור. איזה? מזמור לדוד. הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד ירד גשם. אתם לא תאמינו. רשב"י כתוב פעמיים בזוהר מתי הוא נפטר. פעם אחת בזוהר בראשית, פעם אחת בזוהר האזינו. שניהם רבי אבא, שזה היה זה שכותב את הזוהר, הוא היה נמצא על ידו וכותב את כל מה שרשב"י אומר. תקשיבו טוב. רשב"י הקדוש נפטר בפסוק אחד מהתורה, שהוא מרבי אבא, שאני אומר, ואני שמעתי את בוצין הקדישה. מה זה בוצין הקדישה? זה הנר הקדוש אומר רק פסוק אחד. איזה פסוק? כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד עולם. נפטר. איזה פסוק זה? מאיפה זה? מזמור קוף למד ג'. כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד עולם. מזמור לדוד, הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים גם יחד.
אתה יודע איפה השם ציווה את הברכה חיים עד עולם? אתה יודע איפה זה? בשבט אחים גם יחד. ולא שמעתי עוד שום דבר ממה שהוא אמר. אתה יודע ממה שמעתי שהוא אמר? כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד עולם. מה זה? שבט אחים גם יחד. מזמור קופלה מן ג' בתהילים. הרב, הבנות לא מתחתנות. הרב, אין שלום בבית. הרב, אין פרנסה. הרב, אין בריאות. הרב, הרב. לפני שאני שואל אותם משהו, שואל אותם, תגידי, יש מישהו שמקפיד עליך? עשית למישהו פעם רע שעשה לך טוב, ושבת רעה תחת טובה? לך תבדוק את זה לפני שאתה... לך תבדוק את זה, את הדברים האלה, שאתה עם כולם בסדר, שאתה עם כולם בשלום, לפני שלא הולך לך שום דבר בחיים, לך תראה במי פגעת. לך תראה עם מי הרסת ומה הרסת. לך תראה מי מקפיד עליך ככה, על המשפחה שלך, שבגללו יכול להיות שעשית לו משהו, שפגעת בו, שלבנת את פניו, שעשית משהו לא טוב. לך תסתכל, לך תבדוק. אחרי זה תבוא אליי. אני אנסה בעזרת השם להדריך אותך בדרך הנכונה. אבל אתה מסוכסך עם חצי מדינה, מה אתה חושב שיהיה לך בחיים? מה אתם חושבים של הדין של כל האנשים האלה שעושים רע אחד? מה אתם חושבים שהדין שלהם יהיה? שהם קלקלו כל חלקה טובה. שהם קלקלו כל רגע טוב. מחלוקת זה אש. התורה מלמד אותנו שמחלוקת זה הדבר הכי גרוע שיש. ושאלו, שאלו, שאלו את כל האלה של החמאס, כל המחבלים האלה, המלאקים האלה, ימח שימם. חלק מהם אמרו שאחד מהדברים שנתנו להם טעות, לפרוץ למדינה שלנו, זה שהם ראו שאנחנו עסוקים בהפגנות. אנחנו עסוקים בדברים שלא קשורים בכלל להגנה. רק מה? לפריצות. ואומר דוד המלך, אין פרץ שאין פרץ בגדרות, אין יוצאת, אין צווחה. אבל שיש פרץ בינינו, יש את ה... את המחלוקות האלה בינינו, את החרבות האלה, יהיה חרבות ברזל. אני באתי היום, אבותיי, אדבר איתכם על משהו שאני חושב שהוא נצרך מאוד, מאוד נצרך היום, לדבר על העניין הזה של השלום, על האחווה, שלום ורעות. יש מישהי בצפון הארץ ש... ממש ממש עוזרת, תומכת, ממש לא רוצה להרעיף, גם אני לא אגיד את השם שלה, ממש ממש אישה צדקת. תקשיבו טוב, לפני איזה חודשיים מתקשרת אליי או משהו כזה זה היה, הרב אני מתקשרת אליך, יש לנו איזה בעיה, איזה שאלה. טוב, במה אפשר לעזור צדיקה? אומרת לי תקשיב, יש בינינו, אתה יודע שאבא נפטר, הוא השאיר בית, השאיר זה, יש ביני לבין אחותי איזה מחלוקת, איזה... אמרתי לה, לא, לא, בבקשה, לא, תעשי לי טובה, אל תגידי לי, לא, לא, הרב, לא, לא, את צריכה שאני אבוא, אמרתי לה, אני לא רוצה לשמוע, לא, לא, הרב, אתה לא מבין, אמרתי לה, לא, תסבירי לי, מה קרה, מה שהרב יגיד אנחנו נעשה, אמרתי לה, בסדר, אבל מה קרה, למה זה? אמרתי, תראה, אתה יודע, אני, יש לי שני ילדים, אני אם חד-הורית, אחותי, נשואה לאברך, אתה יודע, ואני מתווכחת איתה מי לוקחת את הבית. אני אומר לה, את תקחי את הבית. אין לך ילדים עדיין, יהיה לך. לפחות שיהיה לך איפה, אני לך, אני אזכיר, לא, למה? לך יש ילדים, תישארי עד בבית, היא אומרת לה. תישארי, תבני עד את הבית, תהיה עד ביחד בבית. אמרתי לה, תדעי לך, שראוי שכל החטופים וכל החיילים יחזרו בשלום רק בגלל שיש אחיות כמוכם. שאומר רבי נחמן הקדוש מברסלב בספר שלו, הוא כותב באוצר העירה, שכל תיקון העולם הזה זה להביא שאומר שכל תיקון העולם הזה זה להביא אחווה, שלום ורעות בין האחים. כי כל העולם הזה התחיל ברצח של שתי אחים. דע לך רוי צדיק שלי, כל התיקון של העולם זה להביא אחווה במשפחה. למה? כי העולם הזה התחיל ברצח של שני אחים. זה התיקון של כל העולם.
בגלל זה יש כך הרבה מחלוקות, כי זה המלחמה היום, לשמור על האחדות, וזה קשה, ואני יודע שזה קשה. כי יש בעיה עם הגיסות, כי יש בעיה עם הגיסים, יש את האיש שזורק את מילה, הוא זורק הקיצה, הוא זורק זה. ועד לך, אם אתה אוהב את אח שלך, תכבד את גיסתך. לא משנה מה היא, אתה יודע למה? כי אתה אוהב את אח שלך. אם אתה אוהב את אחותך, תכבד את גיסך. לא משנה מה הוא, אתה יודע למה? כי אתה אוהב את אחותך. את אוהבת את אח שלך? תכבדי אותו, תאהבי אותו. אל תסתכלי מה, את מי הוא מביא. זה לא מעניין אותך. אל תריב עם אף אחד שקשור אליו. למה? תשמרי על האחווה והרעות במשפחה. תשמרי על, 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 על הביחד, תמיד יהיה לך טוב. תמיד יהיה שמחה. אני מכיר באופן אישי, שלא תבין אותי לא נכון, אני מכיר, זה לא עכשיו, סיפרו לי, אמרו לי. מעל 20 שנה, שני אחים לא דיברו בגלל צינור גינה. שמעתם? הם רבו בגלל צינור גינה, והם לא דיברו 20 שנה. עכשיו, זה לא 20 שנה של 20 שנה. זה 20 שנה שאין בר מצוות ביחד, אין שמחות טובות ביחד, אין בריתות, אין אירועים, אין שבתות, אין חגים, אין כלום, אין שום דבר. למה? בגלל מה? בגלל שטות. בגלל שום דבר. אני אספר לכם משהו שתמיד זה מרגש אותי באופן אישי. אני רוצה שתתרגשו גם. בואו תקשיבו מה אומר הפסיקתא. אומר האלקוט שמעוני, אמר רבי שמואל בר נחמן, שראה יוסף את בנימין אחרי 22 שנה, אח שלו אהוב, נתקררה דעתו. הוא נרגע. למה? בנימין זה הבן של מי? של רחל. והם היו אחים היחידים ביחד. ראה את בנימין, אוי, הוא פה. שומעים? תביאו אותו לידי. ישב לידו, בואו תקשיבו מה קורה. ובאותה שעה ברחו, אמר, וקרבהו אצלי, תביאו אותו על ידי. שהגיע אליו, שאל אותו, תקשיבו טוב, יש לך אישה? יוסף שואל את בנימין. יש לך אישה? אמר לו, כן. אמר לו, ילדים, יש? אמר לו, יש. אמר לו, כמה? אמר לו, 10 ילדים. בן פורת יוסף. 10 ילדים. אמר לו, איך קוראים להם? אמר לו, תקשיבו טוב, בלה ובכר ואשבל. אמר לו, מה זה השמות האלה? תקרא לו על שם אבא, יעקב, ישראל, תקרא לו משהו. תקרא לו על שם הדודים, משהו, מה זה אשבל? חופים, מופים, נאמן, מה זה השמות האלה? גרה, עם א', גרה. אמר לו, מה זה השמות האלה? וערד, עוד שם, מה זה השמות האלה? הוא אומר לו, תגיד לי. אמר לו, שכל האחים שלי קראתי להם על הצרות שעבר אח שלי. אשבל שנשבע בנוגעים, נשבע בנגועים, וערד שירד מצרימה, חופים שלא היה בחופה שלי, מופים שאני לא הייתי בחופה שלו. שמעתם? כל 10 שמות על שם אח שלי. שמעתם את זה? ישר יוסף כתוב שיוסף הלך וביקש שוב פעם לבכות. אמר, אם אני בוכה מולם, אני מתגלה. הלך לחדר, התחיל לבכות. שמעתם איזה אהבה של אחים? יש דבר כזה? אין אהבה כזאת. אין דברים כאלה. תבינו מה אני אומר לכם. רק בתורה שלנו תמצא דבר כזה. להבדיל אלפי הבדלות, שנאה בין האחים, ולהבדיל אלפי הבדלות, אהבה בין האחים. ראיתם איזה אהבה של בנימין? אין דברים כאלה. ואומר הבראשית רבה, איפה נבנה בית המקדש? איפה? שנאמר בין כתפיו שוכן. איזה חלק זה היה? בחלק של בנימין. למה? הוא לא היה במחירה של אח שלו. כי אם הוא היה במחירה, הוא לא היה נותן בחיים שימכרו את יוסף. אף פעם לא. הוא היה מתאבד עליהם. אבל הוא לא היה במחירה. תבינו מה אני אומר לכם. איזה אהבה, איזה קודש, איזה...
אני שואל לפעמים אנשים, אשריך, עכשיו יש קמחא דפסחא, נכון? כולם עכשיו, כולם רוצים לדאוג, לתרום, לתת. תגיד לי, התקשרת פעם לאח שלך? לא לאח שלך, זה בושה. לגיסתך. תגיד, הכל בסדר אצלכם? חסר לכם משהו? הילדים בסדר? יש בגדים? יש פיג'מות? הכל בסדר? חסר לכם? לכולם אתה דואג! קמחא דפסחא! אתה נותן לפעמים כסף, אתה לא יודע אפילו למי זה הלך! אז בסדר, זה מצווה גדולה, אני לא אומר שלא. אבל האנשים הקרובים אליך, תדאג. זה קמחא דפסחא הכי גדול שיש. האנשים הכי קרובים, תדאג להם. אין שמחה לשם יותר מזה, תדעו לכם. שיש אחווה וכולם ביחד, זה השמחה הכי גדולה של השם. אתה דואג לאח שלך, קרוב אליך, שער בשרו, תדעו לכם. הכי קרוב, הכי קרוב, תדאג לאח שלך. תקשר, תשאל, הכל בסדר, מה קורה, מה העניינים. אתה לא רוצה? איך אמר לי יום אחד איזה מישהו, רואי, אתה שומע צדיק, יצאתי משיעור בחדרה. והוא אמר לי שהם תשעה אחים. הוא אומר לי, אתה יודע, עד היום, ככה הרב, זה בקהילה שלכם עשיתי שיעור. הוא אומר לי, עד היום הרב, עד היום, אני אח סנדוויץ'. לדבר עם אח שלי הגדול, זה היה קומבינה. מהכבוד והעירה, לא הייתי מדבר איתו בכלל. נכון שזה היה ככה? היום כבר, כן, אני יודעים שעשה לי ככה. אני מאוד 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 מקורב לעדה שלכם ומאוד אוהב אותם. גם היו עובדים איתי וגם היו חיילים שלי וגם חברים שלי שהם עד היום הם חברים שלי טובים. ואני אומר לכם שהדבר שהכי הכי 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 אני רואה שאני אומרים לי העדה האתיופית זה כבוד. לפחות את הדבר הזה תשמרו. הכבוד והאחדות במשפחה זה מאוד חשוב. מאוד, אני אומר את זה לעצמי הראשון. דרך אגב, כל שיעור שאני בא ואני אומר את זה, אני אומר את זה, תמיד תשמרו על הכבוד במשפחה. ואני שמח פה שהיום יש הרבה חבר'ה צעירים ששומעים אותי אומר את הדבר הזה. כי אני אגיד לכם למה, ובזה אני אחתום את השיעור שלי. אומרת הגמרא, ואמר רבא בר מחסיה אמר רב חמא בר גוריא אמר רב, לעולם אל ישנה אדם בינו לבין הבנים. אף פעם אל תעשה איפה ואיפה. לעולם. כי בשביל משקל שני סלעים מילת, מה זה שני סלעים? כלום. 50 שקל. שזה צמר משובח שנתן יעקב ליוסף, נתקנו בו אחיו, נתגלגל הדבר, וירדו כל עם ישראל למצרים. זרקו את הילדים ליאור, תאמנו אותם בפירמידות, עשו דברים איומים, בגלל שאבא אחד אהב את הבן שלו יותר מדי, קצת יותר מדי. והוא לא עשה את זה בשושו, בבקשיש. בפנים! וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו ועשה לו כתונת פסים. זה אהב אותו, אהב אותו יותר מכולם. כולם ידעו את זה גם. ואחרי זה וישנאו אותו, ולא יוכלו לדברו לשלום. למה? קינה. אבל חס ושלום, אני לא אומר שרה ליעקב אבינו, זה הגמרא אומרת את זה, זה לא אני. איך זה יתגלגל הדבר הזה? בגלל שאבא אחד עשה ההבדל בינו לבין הבנים. אף פעם אל תהיו כאלה. כל הילדים תן להם שווה בשווה. תמי, תיקח כל ילד שלך לפינה בבית, תגיד לו אותך אני הכי אוהב מכולם. כולם יהיה להם נחת רוח מזה. למה? אתה נותן להם את אותה הרגשה לכולם. כי לפעמים, ואני אומר לכם את זה פה, זה החתימה של השיעור, לפעמים האחים לא אשמים בכלל בכל מה שקרה. לפעמים בזה שהם הגיעו לבית משפט, זה לא הם אשמים. זה הם שהביאו אותם לעולם אשמים. שלא עשו סדר, שלא עשו את הדברים בצורה נכונה. אני שמח פה שיש פה הורים וסבים וסבתות, ויש פה כאלה שעוד מעט גם יהיו הורים. אף פעם אל תבדילו בין הילדים שלכם, כי זה המתכון הכי גרוע למחלוקת. זה המתכון הכי גרוע לבלגן. ואני אומר לכם, אם זה מפה היום, אף אחד לא רוצה שיהיה לו בלגן במשפחה.
אף אחד לא רוצה שיהיה לו מחלוקת בבית, ושהילדים שלו לא יהיו בשלום ביחד. כי זה הרס והחורבן הכי גדול שיש. אני אומר לכם את זה מכל מה שאני שומע. ואני אומר לכם שאני שומע את זה הרבה פעמים, אם זה בשבוע, אם זה בחודש, אם זה בשנה שלמה. אל תהיו כאלה. בתי משפט עמוסים, לא על אף אחד מעם ישראל, באין סוף של דברים של אחים שטבעו אחד את השני. מגלה לכם עוד סוד אפילו. זה לא משנה אפילו אם אתה עם כיפה, אם אתה בלי כיפה, שהשטן רוצה לחרחר ריב ומדון ומחלוקת, הוא עושה את זה לאנשים גם גדולים, גם קטנים. הכי חשוב שתעשו את זה בחוכמה, בהבנה, באחדות וביראת שמיים טהורה. כסף משאירים פה. דונמים של אדמה משאירים פה. רבי אהרון רטה זה היה אחד מאבות הבתי דין באוקראינה. הוא כתב בית ספר טהרת הקודש ושומר אמונים, הוא היה גדול שבגדולים. ענק, באמת שהוא היה ענק. באו אליו יום אחד שני חסידים. חסידים! אמרו לו, הרב, הבית של אבא נשרף, הוא השאיר את הצבא, אבל החלק האחרון של הצבא גם נשרף. אנחנו לא יודעים למי הוא ריש את הבית. לי או לא? מה הרב אומר? אמר להם, אתם מוכנים רגע לקחת אותי למקום הזה? הוא אומר, מה הרב, באמת? הוא אומר, כן, כן, תקחו אותי למקום הזה. טוב, לקחו אותו. הוא לא, תגיד, יש לך מטר? הוא אומר לו, מה, מטר? למה למדוד? לא הבנתי. אני רוצה למדוד רגע, בוא, מה אכפת לך? אומר, יורד הרב מהקרקרה, מותח, משתכל, יושב על הרצפה, שם את האוזן. מה זה הרב? מה קורה פה? טוב, בואו, בואו. בואו, בואו. חזרו לבית דין, שואל אותו, תגיד לי, אתה מוכן לוותר על האח הבכור? אמר לו, לא הרב, מה, מה שמגיע בדין? מגיע, אמר לו, אתה השני, אתה מוכן לוותר? הוא לא, לא, הוא אומר לו, למה שאני אוותר? ואתם יודעים מה אמרה לי האדמה? מה? שניכם שלה. אתם רבים עליה, אתם יודעים של מי האדמה? של אף אחד. שניכם של האדמה. זה מה שהיא אמרה לי. עכשיו תחליטו מה אתם רוצים לעשות. אבותיי, לא שווה לריב על חול, לא שווה לריב על שום דבר שקשור שאתה לא לוקח איתו פה לעולם הזה. על מצוות, תריבו. זה בצחוק, כן? תריבו. זה בכבוד, יעלה, בכבוד. לא, לא, אתה בכבוד. תעלה מהר אתה, זה מצווה, תעלה אתה. מצווה, אין בעיה. כי זה אתה לוקח איתך לעולם הבא. את הצדקות, תלחם לעשות צדקה. תלחם לעשות שיעורי תורה. תלחם. זה שווה את הכל. כי זה אתה לוקח איתך. את המזוזה שקבעת בבית, אי אפשר לקחת לך את המצווה הזאת. זה שלך. כי זה אתה לוקח איתך לעולם הבא. אבל דברים שאתה משאיר פה, תעשה לעצמך טובה. תשאיר אותם פה. אל תריב על זה, זה לא שווה שום דבר. השלום עדיף עליה מהכל, אמר הקדוש ברוך הוא. השלום עדיף לקדוש ברוך הוא מהכל, תאמינו לי. יכול להביא לכם עוד הרבה דוגמאות לזה, אבל זה לא, זה כבר, זה אני צריך לעשות עכשיו עוד שתי שיעורים על זה, רק על זה של השלום. יש לי לפחות, לא יודע כבר כמה, יש לי המון שיעורים על זה, על המעלה של השלום. אבל הדבר שאני חושב שהכי הרבה עכשיו צריך להתחזק בו, לשמור על האחדות של המשפחה. כי כשזורקים טילים עלינו, לא מעניין אותך כבר כמה כסף שלך בבנק, אתה יושב עם אשתך על הרצפה, ושיר למה לא איש, שיר למה לא איש, אתה רק רוצה לחיות, אתה רוצה, אתה לא רוצה. אתה לא חושב בכלל על הביטקוין ועל המניות. אתה חושב, אבא שלו יפגע מנו הטיל בקצת. זהו, למה אתה חושב. כי זה על מה שאתה חושב. תעשה לעצמך טובה, צדיק שלי. תחשוב על השלום. תחשוב על האחווה והאחדות, זה ירפא לך את כל הנפש. מערב, אבל כיבוד הורים. לבוא יום שישי, שבת. כן, אבל כשאתה מגיע, יש מריבות? כן, אז אל תגיע. הרב, אתה אומר לו להגיע לאמא בערב שבת? לא, למה? יש ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, מוצא שבת, שישי בצהריים. לך תכבד אותה. אמר הקדוש ברוך הוא, שלום שלום לרחוק ולקרוב. אמר אדוני ורפואתיו. שלום למי קודם? לרחוק. אתה יודע, בשביל שלום תתרחק לפעמים. לא קורה שום דבר. תעשה עם אשתך והילדים בבית, תלך לחמותך, תעשה זה. העיקר שלא יהיה מריבה. תתרחק, אני אומר לאנשים לפעמים. תתרחק זה יביא שלום. כי הקדוש ברוך הוא אמר את זה, לא אני. שלום שלום לרחוק. תתרחק, יהיה שלום.
אמר השם רפואתיו, גם יהיה רפואה. תתרחק. יש לי מישהו שאלות על השיעור, משהו שהוא לא הבין? Is everything clear? כן, הכל בסדר. יש משהו שהוא לא הבין, אני אענה על שאלה, על מה שצריך. מקווה שהשיעור הזה היה מניעים ורגוע. אפילו קצת שצעקתי ורמתי את הכל, זה לא מתוך כעס, זה מתוך כאב על מה שאני שומע ומרגיש ושומע ביום יום. קודם כל, תודה רבה לרועי הצדיק שהזמין אותנו. השם יתברך ישלח לך ברכה והצלחה. להגן עליך ברכת אלף המגן הקדוש ברוך הוא. להחזיר אותך הביתה בריא ושלם. אותך ואת כל חיילנו בעזרת השם. ואת כל כוחות הביטחון. ואת כל החטופים בעזרת השם. שהקדוש ברוך הוא ישיב אותם אלינו בריאים ושלמים בנפשם, בגופם וברוחם בעזרת השם. שהקדוש ברוך הוא יעשה הכל כדי שהם יגיעו לנו הביתה במהרה בימינו. אני לא ידעתי, סליחה. אורטל, מה? אורטל בת הילד. אורטל בת הילד. אורטל בת הילד, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה ברכה והצלחה. היא נשואה? שיהיה לה זיווג הגון בעזרת השם. עם גבר בעל מידות טובות. שיזכה אותה הקדוש ברוך הוא ליראת שמיים טהורה. ועל זה שהיא תנועה ואפילו לא הרימה את זה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה גבר, שייתן לה לבכות כל לילה מאושר. אמן. לא דיברה, לא שום דבר, לא כלום. ותדע לך שמעשים בסתר, הקדוש ברוך הוא מביא לך על זה שכר בגלוי. ושכל השיעור תורה הזה שעשינו אותו עכשיו, יהיה בעזרת השם לעילוי נשמת דברה מלקמו בת מולו זיכרונה לברכה. שיהיה הקדוש ברוך הוא יעשה לנחת רוח ויעלה אותה בכל העולמות בעזרת השם. ושתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים בעזרת השם. עם כל שאר הצדיקים וכל הצדיקות, ואני בטוח שיש לה משפחה כזאת חמה ואוהבת, ואני בטוח שהיא גם הייתה כזאת שאוהבת, כי אני רואה פה כולם עושים כן עם הראש, זה כבר אומר לי שהשיעור הזה זה היה בדיוק מה שהיא הייתה רוצה, שאני אשמיע לאוהבים שלה, לנכדים שלה, לבנים שלה ולכל צאצאיה מעתה ועד עולם. היה שיעור תורה הזה לילוי נשמת? אורה בת פן? פנטה. כן. רוח השם דרכי למגן עדן בעזרת השם. אמן. היא ויכול מוצר שרובות דימן, כל החיים יעשה ליחוד, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. קהל הקדוש, תודה רבה לכם, שנרבה את המבשורות טובות, ישמעו ונחמות, אמן ואמן. שהשם יתברך, ישלח ברכה, הצלחה למי שתרם את הצילום ואת העריכה פה היום, לחיים בן רחל רבי זדה, אדר בת אליזה רבי זדה, אריה בת אדר רבי זדה, רפאל בן אדר רבי זדה, בנימין בן אליזה רבי זדה, רחל בת ג'וליה רבי זדה, עדן בת רחל רבי זדה, בריאות וזיווג הגון, וברכה והצלחה לדורין בת רחל קורן. ובתוך כל שאר עם ישראל, שהשיעור הזה יהיה מגנה ומצלה על כולם, ושהשם יתברך ייתן לנו כלבבנו הטוב, ושנרבה שלום בין פה בארץ, והקדוש ברוך הוא יעשה שלום במרומיו בעזרת השם. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, כמו שהמשפחה פה הזמינה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. חלק הקדוש, אני מודה לכם מאוד שהקשבתם לי, שבאתם והזמנתם אותי לפה, זה לא מובן מאליו בשבילי, לבוא וזכות את הרבים, זה מעלה שאין שני לה, ואשריך שבאת וזיקית אותי, ותודה רבה לכם שהקשבתם לי, מי ייתן ושעשינו נחת רוח, אין לה נשמה, ואין לקדוש ברוך הוא, וניפגש תמיד בבשורות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר, אמן. שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם תמיד, ייתן לכם כלבבכם הטוב, וכל הצדכם ימלא בעזרת השם, שאנחנו ניפגש כולנו תמיד, בבשורות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר, אמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך, הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה.